בערוץ של רויאל קלאנס, שאני מצלם גם קלאש רויאל וגם קלאש אוף קלאנס. היום אנחנו בקלאש אוף קלאנס פרק 1, שבו אנחנו נתקיף בסיס עם 110 ברברים רמה 4. אני מראה לכם, הנה רמה 4, 160, לא 110, 160 ברברים. יש לי אליקסיר קולקטור רמה 11, הבת שלי טאוונהל רמה 7. בואו נתחיל. אני רואה בסיס הזה חזק מדי. מי שלא יודע, תרמו לי וויזרדים, מי שלא יודע. אני מחפש את בסיס קל כדי להראות לך כמה, הנה, כמו הבסיס הזה. בואו נראה, יש לו בצדדים משהו? לא, אין לו. תראו כמה ברברים מחסלים את כל הבניין. תראו רק קצת ברברים. תראו, הם מלא ברברים יוצאים עליהם. תסתכלו כמה ברברים עושים את הטרימות. כמו שאתם רואים, וויזרדים ברברים. וואו, חיסל את כל הברברים. אבל בינתיים עושים פה עבודה טובה הברברים. ובינתיים אנחנו מחסרים את הטאוונהל, שזה כבר יופי. תראו כמה וויזרדים וכמה הברברים עוד שני מתים, אבל עדיין יש לנו וויזרד. הוויזרדים יורים. לקחתי לו מלא אליקסיר, כמו שאתם רואים. אני הורג לו גם... וואו, תסתכלו, נשאר רק תותח אחד. בואו נקווה שנצליח לחסל אותו. כן, אנחנו נצליח. הלוואי גם שנצליח להרוס את כל הבסיס. נשאר לו עוד 1:42. כנראה שלא נצליח, אבל תראו, השגנו לנו 27,000 גולד ו46,000 אליקסיר. אז תודה רבה לכם, ונתראה בפרק הבא של קלאש אוף קלאנס.